עכשיו נלמד איך אנחנו שולטים בכל הנוגע לסאונד בסרטון. נלחץ על מיוזיק. דבר ראשון שנדע הוא שאנחנו יכולים בעצם להוסיף מוזיקה שקיימת בתוך האפליקציה. אתם רואים? For You, Vlog, Chill, כל מיני קטגוריות למנגינות שקיימות בתוך האפליקציה ויכולות להוות כמנגינת רקע לסרטון שלנו. נגיד אנחנו בוחרים עכשיו את המוזיקה הזאת. נלחץ על הורדת המנגינה הרלוונטית. נבחר ב-Use, כלומר שנשים את המוזיקה הזאת על גבי הסרטון שלנו. אפשר לבחור את המוזיקה הזאת במועדפים לשימוש חוזר מהיר יותר. לחצנו Use, ומה שאנחנו יכולים בעצם לראות זה שרצועת השמע שבחרנו ממש מתנגנת לאורך כל הסרטון. אנחנו רואים שהמוזיקה שבחרנו עורכת יותר מהסרטון עצמו. נלחץ עליה, נלחץ על Split ונלחץ על Delete. ועכשיו המוזיקה מופיעה לאורך כל הקטע שאנחנו בחרנו. אנחנו יכולים גם להוסיף מוזיקה שאנחנו רוצים שקיימת בתוך המכשיר שלנו. למשל נלחץ על Imported, וזה בעצם אומר שאנחנו יכולים לבחור שירים שקיימים בתוך המכשיר שלנו. נלחץ על Import, ואם יש לנו מנגינות או שירים שקיימים בתוך ספריית הקבצים של הטלפון, נוכל פשוט לבחור אותן. הנה לחצתי Files, וכאן יש כל מיני שירים ומנגינות שקיימות בתוך המכשיר שלי. אז נגיד בחרתי את זה. והנה זה קיים, אני רוצה שהוא יהיה שייך למוזיקה, אני לוחץ פה OK, ועכשיו אתם רואים מה שבחרתי, קיים פה, יכול גם לשמוע אותו. ועכשיו שבחרתי Use, אז תשימו לב, מה שקורה בעצם הוא שהמוזיקה שאני בחרתי מופיעה על גבי המוזיקה הקודמת שבחרתי, אז נגיד אני אמחק אותה, וגם פה אני אעשה אותו דבר, אני אלחץ על Split, ואני אלחץ על Delete. האמת שהמוזיקה הזאת שבחרתי עכשיו, אני לא רוצה שהיא תתחיל בדיוק מהשנייה הראשונה, אני דווקא רוצה אותה יותר מהאמצע. מה שאני אעשה, אני אחתוך מהסוף, יגיע לאמצע, ואז אני אזיז את זה לתחילת הקליפ שלי, והתקדם עם המנגינה עד לסוף, ועכשיו יש בדיוק את המוזיקה שאני רוצה. שימו לב שאפשר לעשות Extract Audio from Video. יכול להיות שיש מנגינה שקיימת בתוך סרטון, ואנחנו רוצים שהיא זו שתתנגן ברקע של הסרטון האחר שלנו, אז אנחנו פשוט בוחרים את המוזיקה, נגיד בחרתי את זה, ואני יכול לשמוע את המנגינה שמתנגנת בסרטון הזה. אני יכול לבחור ממתי אני רוצה שהיא תתחיל, מתי אני רוצה שהיא תיגמר. אפילו לעשות fade, זאת אומרת שההתחלה תהיה שקטה ואז המוזיקה תיכנס, או fade out, שהסוף גם ככה ירד לו כל הסאונד עד הסוף כדי שזה ייגמר בצורה עדינה יותר. ואני בוחר את זה, והנה המנגינה שלקחתי שקיימת בתוך סרטון אחר. העליתי אותה לפה רק כדי להמחיש לכם את הדוגמה איך עושים את זה. אני לא באמת רוצה את המנגינה הזאת פה, כי זה הקלטה מתוך משהו שצילמתי בחדר שלי, אז אני לוחץ על Delete. דבר נוסף, אנחנו עכשיו בחרנו מוזיקת רקע שתופיע על גבי סרטון. יכול להיות שבסרטון שאנחנו צילמנו אנחנו מדברים, ואנחנו רוצים מוזיקת רקע שפשוט תופיע בצורה שהיא מאוד עדינה, מאחורי המילים שאנחנו מדברים, או הסאונד שאנחנו הקלטנו בסרטון. אז אנחנו נצטרך לשנות את הווליום. אם אנחנו רוצים שבאמצע הסרטון שלנו לא ישמעו כלום ואז המוזיקה תמשיך, אז אנחנו לוחצים על Split, ועכשיו אנחנו יכולים נגיד לגרור את הקטע שחתכנו, ומה שקורה שפה בעצם אנחנו משאירים מין חלל ריק וגורמים רק למוזיקה, רק למנגינה, לסאונד שנשמע בתוך הסרטון שצילמנו להיות מושמע, ונגיד שאנחנו מתקדמים, אז ברגע שנגמרת ההפסקה, המוזיקה שבחרנו מקודם ממשיכה להתנגן.